רוצה להציג בפניכם את מי שתוביל את מהפכת התקשור, המועמדת לתפקיד שרת התקשורת, מספר 8 ברשימה שלי, המתקשרת. שלום רב לכם חברים, אתם בטח מכירים אותי, אני המתקשרת של שולה. אני עבדתי עם המון פוליטיקאים, ועכשיו החלטתי לעשות לביתי! הפסקתי לשלוח טוקבקים לחלל החיצון, ועכשיו, ומעכשיו, אני פה בשבילך ג'. הנתחילה. אני אעמוד כאן? תעמוד. אוקיי, שמור עליי. אתה הולך להיות הצלחה גדולה. אתה הולך לקבל 19 מנדטים. בהתחלה תקבל את תיק החוץ, אבל משהו ישתבש שם. אתה תדבר המון על שוויון בנטל, וזה אפילו יצליח לך קצת. ואז תקבל את תיק האוצר. אני מדברת עם נשמות, אתה מבין? והנשמה שמעליך אומרת לי, היא אומרת לי שאתה אפס. אתה אפס. תבדקי שוב. הם התכוונו למע"מ אפס. ואתה הולך עם המע"מ אפס הזה עד הסוף. אני מצטערת, פשוט לפעמים יש קצת שיבושים עם התקשורת, אבל הכל, אני מקווה שהכל יהיה בסדר. תודה רבה.